מי יזמור לדוד, אדוני רואי לו אחסר, בי נודה שירביצני, על מי מנוחות ינהלני. איפה אפשר לשמוע תפילת אישה? כאן בסביבה, בצפון? אני יודעת שאת מכירה, אני בטוחה שכבר עכשיו תמליץ לי על מקום מצוין, ובכלל יש פה בכל מקום. אבל אם לומר את האמת, באזור חיפה יש כ-500 בתי כנסת. רק ב1% מהם ניתן לשמוע תפילת אישה. מה זה אומר עלינו? למרות שאנחנו חיים בדמוקרטיה, ולמרות שחופש הפרט אמור להיות נר לרגלינו, ולמרות שנשים פורצות את תקרת הזכוכית בצה"ל ובעולם העבודה, ולמרות שהקהילה הגאה מקבלת תמיכה יחסית, לגיטימציה, כשזה נוגע לחופש דת, נדיר מאוד לשמוע אישה מתפללת במרחב הציבורי. ייתכן שתגידי שזה לא הזמן. מלחמה עכשיו, הפגנות עכשיו, יש תמיד נושאים בוערים יותר. אבל אף פעם לא נוח להוביל לשינוי. מסיבה כלשהי, כשנוגעים בחופש דת במרחב העירוני הצפוני, איכשהו זה נדחק לאחורי האוטובוס. ואני טוענת שזה בדיוק הזמן. עכשיו החברה הישראלית עוברת שינוי. עכשיו הזמן לציבור גדל והולך להיחשף לערכים יהודים ליברליים. עכשיו, ברגעי משבר אלו, החברה הישראלית מתגבשת והיחס בין דת ומדינה עולה על סדר היום. וגם, עכשיו הממשלה מעבירה מיליונים רבים לביסוס זהות יהודית אורתודוקסית קיצונית. ומהצד השני, בדיוק עכשיו, הולכת ונפערת תהום בין דמוקרטיה ליהדות. עכשיו, כתגובת נגד, ציבור ליברלי גדול מתנער מערכים יהודיים, דתיים ומסורתיים, ובכך שופך את התינוק עם המים. לכן, דווקא עכשיו, צריך למצוא את הגשר השפוי שמאחד בין שני העולמות. דווקא עכשיו, חייבים לאחד את החברה הישראלית לחברה פלורליסטית, יהודית ודמוקרטית. וכדי להקים כאן חברת מופת, צריך לערוך מחדש את השולחן. שולחן שיכיל את כולנו. סביבו להושיב את כל הזרמים ביהדות על 70 פניה היפות. את הנשים עם הגברים, את הליברלים לצד השמרנים, את החילונים עם אלה שתורתם אומנותם. אני אומרת לך, חייבים לשנות את התמונה. צריך להתארגן ולשתף פעולה יחד. צריך להביא את היהדות המכילה, השוויונית, הליברלית, מהמישור האישי של כל אחת, אל הציבורי והפוליטי, אל השטח, במקום בו רואים אותה בדוכני הרחוב, בקבלות השבת בחוף הים, בחגים בגנים הציבוריים, ובהרצאות וחוגי בית לקהל הרחב. זו קריאה לפעולה, לצאת לדרך. את באה,